ערב טוב, אנחנו היום נתייחס לאחד ההיבטים במודעות היהודית בהקשר החינוכי של נושא שהוא מעורר הרבה פליאה, וננסה להסביר אותו עם היבטים חשובים לזמננו. כידוע, היהודי הראשון בעולם היה אברהם אבינו. היהודי הראשון בעולם היה אברהם אבינו, שחי בשנת 2000 לבריאת עולם, ולאברהם אבינו היו שני בנים. אברהם אבינו התגייר בגיל 99 שנה, ואז הוא נכנס לברית עם הקדוש ברוך הוא, וגם עשה ברית מילה, והבן שלו כבר נימול לשמונה ימים. ישמעאל היה אז בן 13, והם גדלו יחד, שני הבנים האלה, והגיע איזושהי נקודת זמן שראתה שרה את ישמעאל בנה מצחק את יצחק בנה. מצחק, אומר רש"י, שזה מילת קוד לדברים חמורים. בחטא העגל נאמר אותו קוד בתנ"ך, ויקומו לצחק. לצחק זה ג' העבירות החמורות, והאביזרה היו, כל האביזרים הנלווים לכך. עבודה זרה, שפיכות דמים, גילוי עריות, והכוונה היא לכל מה שנלווה לזה. ואז היא אמרה ביטוי, יצחק היה קטן, 7, 8, 9, והיה בין ההפרש של 13 שנה. הרי ידוע שחז"ל אומרים שישמעאל התרברב ליצחק ואמר לו, מי אתה? אני עשיתי ברית מילה בגיל 13, הייתי יכול להתנגד. בפרט בזמן המקרא, שהגיל 13 היה גיל רציני. בזמננו, אומרת הגמרא, שבן 12 אפשר להתעבר, בת יכולה להתעבר בסכנה ולהוליד, אבל שייך מציאות של עיבור כבר. בזמן המקרא זה כבר היה בגיל 8, אומרת הגמרא. אז ישמעאל אמר ליצחק, אני הייתי יכול להתנגד, ולא התנגדתי. אתה לא שאלו אותך שאלות. נכנסת לברית בגיל 8 ימים, מי אמר שהיית עומד במה שאני עמדתי? ואז הדבר הזה עורר כתרוג למעלה, והמענה לישמעאל היה מעשה העקדה. גיל 37, לא ברית מילה, אלא מסירת כל החיים כולם. ותראה איך שהוא עומד בנכונות למסירת החיים כולם. ולכן זה נקרא עקדת יצחק. איזה מין מילה זאת? עקדה. הקרבת יצחק. עקדה זה קשירה, לעקוד. מתכוונים למה שכתוב שם, שכשאברהם הכין את יצחק על המזבח שהכין שם בהר המוריים, יצחק אמר לו, אבא, תקשור אותי טוב, אני מפחד שאני אזוז באמצע הפעולה של מרוב פחד מראיית הסכין, ואני עלול לבעוט בך מרוב אינסטינקט, משום שהנפש בועטת, הוא אמר לו. הוא עלול לפסול את הקורבן גם, שני מקורות בחז"ל. אז תקשור אותי טוב, בחור בן 37, בגלל שאבא זקן בן 137 החליט החלטה שהוא הבין את רצון השם בצורה הזו של שחיטתו של הבן, הוא מציית לו והולכים יחד ממש, והילכו שניהם יחדיו. זה היה המענה למה שישמעאל עורר כתרוג, מי אמר שאתה היית מוכן לעשות ברית מילה כמוני? אתה היית ילד בן 8 ימים. בדרך אגב, יש כאלה שמפרשים, כמובן, על דרך רמז יותר, שבתינוק בברית מילה אומרים, כשם שנכנס לברית, כן ייכנס לתורה, לחופה ולמעשים טובים. מה כאן כשם? כמו שהילד הזה נכנס לברית מילה, אז שהוא יזכה להיכנס לתורה, בר מצווה, חופה, גיל 18, בין 18 לחופה, אומרת המשנה, ולמעשים טובים, הכוונה היא מגיל 20 דנים בבדין של מעלה. מה זה הכשם הזה? אז אחד המפרשים אומר, כשם שכשהוא נכנס לברית מילה, הוא לא מתווכח. אין ויכוחים. הוא נכנס ברצון, מתבטל, התבטלות מוחלטת של כל הרצונות שלו, מביאים אותו על הריסה. כך ייכנס לתורה, לחופה, למעשים טובים, בלי ויכוחים, בלי התנגדויות, בלי ריאקציות, עם התבטלות מוחלטת כמו של תינוק קטן. עבד אני לבורא יתברך. טוב, נחזור לענייננו. אם כן, ישמעאל, ראתה שרה שישמעאל מקלקל, מלמד מושגים שליליים, ולא צריך
פה דווקא לומר שהוא לימד אותו את הדברים החמורים ביותר. הכוונה היא באביזרי, הוא לדוגמה של האביזרים הנספחים לנושאים שקשורים לשפיכות דמים, זה אלבנת פנים, זלזול בכבוד הזולת, זה שייך למערכת של העניינים שנקראת שפיכות דמים. כשמעליבים בן אדם, הסומק זז הצידה והחיוורון מגיע. זאת מהירות של הדם, ריבועים ומהירות של הדופק. זה נקרא שפיכות דמים, כנ"ל גילוי עריות, כולל ניבולי פה ודברים מסביב. עבודה זרה פירושו דעות קלוקלות, השקפות שאינם נכונות, דעות אפיקורסיות, שאלות שלא במקומה. והיא ראתה שהוא מצחק את יצחק בנה. ואז היא אמרה לאברהם אבינו, גרש את האמה הזאת ואת בנה. כי לא יירש בין האמה עם בני עם יצחק. היא נקטה בשיטה שצריך לגרש אותו משום שתפוח רכוב בארגז של תפוחים תקינים, תוך זמן קצר ירכיב את כל התפוחים כולם. צריכים להרחיק את התפוח הרכוב למען יחדל להזיק ולהפיץ את רעליו וחיידקיו ווירוסיו. אלא לבודד בין הנגיף לבין כל שאר התאים הבריאים. ואברהם אבינו היה לו קשה עם זה. והיירה הדבר בעיני אברהם מאוד על אודות בנו. היה לו קשה לבצע את הפעולה הזו. היה לו ויכוח. הוא טען שאולי ננסה לתקן את ישמעאל בתוך הבית. ננסה להשפיע עליו, ננסה לטהר אותו. למה לסלק? והוויכוח ביניהם נמשך, כמובן עם המון רספקט, עם המון כבוד, עם המון הערכה. אבל היה ויכוח. מה אתה עושה? עם בן מקולקל בבית. משאיר אותו בבית? או שאומר לו, אדוני, המציאות שלך פה הורסת את שאר הילדים. נו, מה, יש לכם כלים להחליט בכאלה? שזה דיני נפשות. השאלות האלה מגיעות היום לסטנציות המשפטיות הגבוהות ביותר בעולם היהודי. אבא לשמונה ילדים, אבא לשלושה ילדים. אחד פושע, והוא נשאר בבית, אז הוא מלמד פשע את האחרים בלי שילמד אותם באופן אקטיבי. עצם המציאות שלו שם, עצם הצורה שלו, הסגנון שלו, הזולות שלו, הבוטות שלו, החוצפה שלו, התקשורת שלו, המוזיקות שלו, הכל הורס, נו. הרי לקלקל יותר קל מאשר לתקן. מה שחתול מקלקל צריך הרבה חכמים לא יכולים לתקן. לקלקל את שאר הילדים זה אפשר די בקלות. פרחח אחד בכיתה, הורס כיתה שלמה. עד שבונים משמעת, עד שבונים ערכים, זה לא קל. צד שני, אם אתה מסלק אותו מהבית, אתה ניתקת את הקשר, והוא כמעט נהיה בלתי הפיך מרוב אלבון שהלבנת את אותו מורחק. מה, אני לא בן? אני לא תלמיד פה? מה אתם זורקים אותי? מה זה? אני ילד פה. זה שאלות חמורות ביותר של דיני נפשות שמצריכים סנהדרין בלשכת הגזית שיש להם כלים מאוד גבוהים כדי לדון על פי התורה, על פי היוצר והבורא. היה ביניהם דיון קשה מאוד, זאת אומרת, דיון מאוד עמוק, וחז"ל מתארים את הדיון הזה. אברהם אומר, בוא ננסה בפנים. שרה אומרת, לא, זה יהרוס ולא יישאר כלום. הכל יהרס פה. התאים הרעילים האלה יסלקו וירעילו את כל המערכת. מה עושים כשאין הכרעה ויש ויכוח מאוד נוקב, אבל מכובד, אבל נוקב ואין הכרעה? אז פונים אל הרב. הרב שלהם היה בורא העולם והיה להם זמינות אליו. והם הציגו את הטענות, והפסק של הבורא היה, מה אמרו לו? כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה. כל אשר תאמר, כל. לא נאמר אשר תאמר אליך שרה, שמע. כל אשר תאמר אליך שרה. אומרים חז"ל מכאן שהייתה שרה גדולה מאברהם בנביאות. בנושא הזה של נביאות, להבין רצון השם ולתקשר, כן, נבואה, הכוח הזה, הייתה גדולה ממנו. ואז אברהם אבינו עושה את הפעולה, כובש את רצונו, עושה מאמץ עליון, זה לא לפי טיבו, לא לפי מידותיו, לא לפי תכונותיו, הרי מידותו של אברהם זה חסד, והוא מגרש. ויגרש את ישמעאל וגם את הגר, ונתן להם לחם וחימת מים. כתוב בתורה דגש מיוחד, מה הוא נתן להם? לחם וחימת מים. שואל רבינו אברהם בן עזרא, שואל שאלה מאוד יסודית ופשוטה, שאלה מאוד מעניינת. אברהם שולח
את הבן שלו מהבית. מדוע? משום שהבורא אמר שהיא צודקת, והשיקול החינוכי שלה נכון, בנסיבות הספציפיות האלה, כמובן היום כל מקרה לגופו. אי אפשר לומר באופן גורף, בן מקולקל בבית לסלק. כל מקרה לגופו ובשינוי פרט הכי קטנטן משתנה הפסק. רק זה היה הקו כאן. שואל רבינו אברהם בן עזרא, איפה החסד של אברהם? מה זה? אברהם בפרשת שבוע שעבר, כאדם שעבר ניתוח בגיל 99, מה עשה? רץ אל הבקר, שחט. בהתחלה הביא להם חלבי, אחרי זה בשרי. ויתן חמאה וחלב. אחרי זה הוא בן הבקר רך וטוב. ואמר לנער רוץ הזה, ולשרה ממנו לושי, לושי קמח סולד, שלוש סעין לושי ועשי עוגות. למי הוא נותן את זה? לאנשים רחוקים ביותר. מי שנדמה לו, ונראה לו ערביים, כן? מאוד מבוזים, משתחווים לאבק שברגליהם. איפה נעלם החסד של אברהם, רבותיי? איך שולחים ילד, בסדר, הוא מוציא אותו מהבית, אין מה לעשות. תן לו ג'ריקני, מה זה חיימת מים? והתורה שמה את הפוקוס על הנושא הזה, חיימת מים, ממייה קטנה, לחם. למה לא עוגות? למה לא כמויות רזרביות? למה אברהם לא נתן כסף, מזון רב יותר, מגוון יותר? יש כאן ביטוי למשהו מאוד מינימלי. אלוקים מדבר איתנו. לחם ומים. ומים במסורה. לחם וחיימת מים. שואל רבי הבנה, אברהם בן עזרא, למה? איפה נעלם החסד שלו? יש לך הסבר לזה? באמת, נו, אברהם אבינו, עמוד, כל הפרשית מלא במעשים שלו. הוא נלחם עבור אנשי סדום, הוא נלחם. סדום, הפושעים הגדולים הללו, אנשי סדום, בורא העולם מעיד עליהם, ואנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד. רעים בגופם, חטאים בממונם. והוא מבקש מהבורא, סלח, 50 צדיקים, ונסעת לכל המקום בעבורם, 45, 40, 30, 20, ולבן שלו הוא נותן מימייה קטנה. זאת שאלה אדירה. עונה אבן עזרא, נכון שהערך העליון של אברהם אבינו זה חסד, אבל יש ערך על עליון, שהוא מעל כל הערכים. ומהו הערך העילי ביותר, שאין מעליו שום ערך אחר? צייתנות לכל אלוקים. הנה שמוע מזבח טוב, להקשיב מחלב אילים. אני עבד השם, השם קורא לו, הנני, אני לשירותך. ואז הוא כובש את כל הרצונות האחרים שלו, ובסדרי העדיפויות של המשקלים הנכונים, יש לו באמת יסוד של חסד ונתינה והתחשבות, אבל מעל הכל, רצון השם בלי טריקים ובלי סיבובים. אני לא שואל שאלות. הרחמנות שלי, מידת החמלה והחנינה והרחמים שלי היא דבר מולד, היא דבר נברא. בורא העולם הוא אב הרחמים, הוא האוקיינוס של רחמים, אב הרחמים, משוך עבדך אל רצונך, אב הרחמן. ואני לא כביכול יותר צדיק ממנו. אם הוא אומר לי, אדוני, זהו, למרות שזה נראה לי אכזרי במבט ראשון, אני מבטל את רצוני. זה נקרא, כבש את רחמיו לעשות רצונך. זה החסד האמיתי. לא חסד ספונטני, טבעי, ככה לא מסוגל לראות. חסד שמקורו באלוקות. אני עושה חסד באופן כללי, משום שבורא העולם הוא שהוא אב הרחמן, ציווה אותי להתנהג בדרכי נתינה, ובזה אני הולך בדרכיו. גם הוא נותן לי דופק בחינם. גם הוא נותן לי ראיית עיניים בחינם, ותפקודי כבד בחינם. והערך העליון ביותר הוא לציית לא תמיד, וייתכן שאף פעם אינני מבין קצה קצהו של רצונו. אני עבד לעבדי השם. ברגע שהבורא מצווה אותי, קח את הילד שלך, תשחוט אותו. זה סותר את כל המהלך של החיים שלי.
ואברהם כבש רחמיו לעשות רצונו, אז בעצם הוא הביא לידי גילוי את העובדה שמידת החסד שהוא ניחון בה היא לא סתם טבעית, אלא היא נובעת מרצון לשמוע בכל רצון השם. והראיה שכשרצון השם הוא כרגע לשחוט את הילד, אז הוא שוחט. אם זה היה רצון ספונטני מולד, הוא לא מסוגל היה לעשות זאת. הדרך החסדית שיש לאברהם זה חלק מקונטקסט שלם של צייתנות לאלוקים. וכשהאלוקים במקרה הספציפי הזה אומר, כאן תעשה דבר שבעיני בשר נראה אכזרי, אני לא אבחול מי לעשות כן. משום שהחסד שלי זה כחלק מהצייתנות. זה היה המבדק של אברהם, שכבש רחמיו לעשות את צונך. ישנו פתגם בעולם שאומר שמי שמסוגל להגיד לא, אז הכן שלו הוא כן. מי שלא מסוגל להגיד לא, הכן שלו הוא לא כן. מי שמסוגל להתנגד ואומר, כן, אני כן מבצע, זה כן. מי שמסוגל לא להיות בעל חסד, רק הוא נקט את ההנהגה הזו משום שהוא יודע שזה רצון אלוקים, והוא עשה לעצמו מין אימונים כאלה, פיזיותרפיה של ההנהגה הזו, הוא זה שמסוגל כשצריך להיות אכזר. יש נגיד מצווה בתורה, להחריט את המלאק, להחרים את שבעה העממים, כנעני, פריזי, אבוסי. על שמואל נאמר, וישסף שמואל את הגג בגלגל. ולפני שהוא שיסף את הגג, נאמר שם שהוא אמר לו משפט שמואל להגג, כאשר שיקלה מנשים חרבך, כן תשקל מנשים אימך. כמו שאתה הפכת אימהות לשקולות, כל כך הרבה אימהות עשית שקולות, כן תשקל מנשים אימך. כך אימך תהיה שקולה, ואז הוא הכניס את עצמו למצב של וישסף אותו שמואל ששקול כמשה ואהרון, כאן היה מסוגל לשלוט על הנטיות שלו והבין שכאן כך רצון השם להחריט את המלאק. מי שבטבעו הוא רך ולא מסוגל להרוג זבוב, לא יהיה מסוגל לקיים את המצווה של שיסוף המלאקים. לא בנוי לזה, לא מסוגל להרוג זבוב. אבל מי שהטבע שלו זה מין פלסטלינה של יישום רצון השם, כשצריך הוא יודע גם להיות כזה. הוא משנה את תכונותיו לפי רצון אלוקים. אברהם אבינו הוא עמוד החסד, אמת. אבל עכשיו הבורא אמר, גרש את העמה הזאת. ופה אני מגיע לנקודה שלנו. למה לחם וחיים את מים? סליחה. השם אמר לו, גרש. והשם גיבה את המילים של שרה ואמר, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה. ושרה לא אמרה, שלח את העמה הזאת ואת בנה, אלא גרש. אני רוצה לשמוע בבקשה. מה ההבדל בין גרש לשלח? מה ההבדל בין לשלח מישהו ללגרש מישהו? בורא העולם אומר אידיאקה בלשונה. גרש זה גרש. מה ההבדל? בין לגרש מנדאו לבין לשלח מישהו. בבקשה. לגרש לבין לשלח. מה ההבדל? לשלח זה... אתה יודעת איפה כתוב לשלח בדבר אלוקים? כשמשלחים עבד עברי, יש עבד עברי שגמר לעבוד, אז יש מצווה מיוחדת, עבד אצלך 6 שנים, אמנם בתור עבד, הוא גנב, תפסו אותו, לא עליו לשלם, אבל תן לו מענקים, בשליחך אותו. כתוב לגבי כאן ציפור, כי יקרא כאן ציפור לפניך. אז כתוב שם, לא תיקח האם על הבנים, שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. לשלח זה בנעימות, בשלחים. אותי לגרש זה לא כזה סימפטי. מישהו פעם ראה גירושין בבית הדין הרבני, ראית פעם גירושין בבית הדין? טקס כזה. זה הולך בלי פשטידות ובלי עוגות ובלי רוגלך. גירושין, לגרש פירושו כדרך המגרשים. לגרש פירושו לגרש. עד פיקוח נפש ולא עד בכלל. כלומר, לתת לו אפשרות של קיום, אבל זה לא עוגות ולא קצפות ולא פירות ולא ירקות ולא ממתקים ולא מעדנים. זה לא שילוח של עבד עברי. ושרה אמרה גרש, והבורא גיבה את המילים האלה. כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה. והערך העליון ביותר של אברהם אבינו, מעל מידת החסד שהיא המוטו שלו, זה לשמוע בקול אלוקים בלי קונצים. ובלי עיגולי פינות, אני שומע בכל מי שמנשים אותי ומהווה אותי בכל רגע ורגע.
וכיוון שאמרו לאברהם גרש, הוא לא יכול לתת לו לשונות של בקר בחרדל, ולא לפני כן בשר, ולא חמאה ולא חלב. הוא נותן את המינימום, לחם ומים. לחם ומים זה נקרא קיום מינימלי. לחם וחיימת מים. כך תשובתו של אבן עזרא. אז שוב, למרות שאברהם מידתו מידת החסד, ודאי, על מישהו יכול, רחוק וקרוב, סדומניקים, על כולם. אבל פה אלוקים אמר לו, את הבן שלך ישמעאל שאתה מגרש אותו. גרש אותו. והוא כבש את רצונו. זה היה לו קשה, רבותיי. היה לו קשה, וירא הדבר בעיני אברהם מאוד על אודות בנו. אני תמיד שואל, מה היה כתוב חסר? לא היה כתוב, וירא הדבר בעיני אברהם על אודות בנו. היה לו קשה. היה לו רע עם זה. והבורא מוסיף, מאוד, היה לו קשה ביותר. אבל הוא התגבר, וזה הגדלות שלו. יש ביטוי בגמרא, איזה הוא תלמיד חכם היודע להפוך את מלבושו. אומר הגאון מווילנה, מה כאן הרמז? איזה הוא תלמיד חכם? מישהו יודע להפוך את מלבושו? מי שמסוגל, כשצריך להיות תקיף, הוא תקיף. לא שבטבעו הוא רך כזה ומסוגל, אף פעם לא יכול להרים קול. זה לא בן אדם. זה סתם, אדם שהולך לפי טבעה ולפי רפלקסיו. המסוגל להפוך את מלבושו. עכשיו צריך לגלות תקיפות. עכשיו צריך לגלות אפילו אולי דבר שנראה אכזריות. כל מי שמרחם על האכזרים, סופו מתאכזר על הרחמנים. עם אכזרים, לפעמים צריך להתאכזר אליהם, וזה לא מגלה שום דבר שאני רואה. נחש, טוב שבנחשים, רצוץ את מוחו. לא, הוא מרחם על מחבלים רצחים, הוא מרחם. אחרי יומיים הוא ירצח ילדים אחרים, המשוחרר הזה. צריך להבין, יש מה שנקרא צמידות לאמת האבסולוטית ולצדק האלוקי המוחלט, של מי שיצר את השכלים של כולם. ואנחנו צמודים לזה, ואברהם אבינו אמר לו הבורא, גרש ומגרש. היה לו קשה עם זה, והוא עשה זאת. אני רק רוצה לשאול שאלה אחת, שלכן באתי לכאן הערב, וזאת הנקודה המרכזית. רק שאלה אחת. מדוע באמת הבורא אמר לאברהם גרש? בסדר, אברהם מציית. אבל למה באמת הבורא אמר, או גיבה את המילים גרש? למה לא לשלח את הילד? בכיף, בנעימות, כך מזוודה גדולה, כך מזכרות, תמונות, ממתקים. למה? בסדר, אני מבין. הכל מובן עד לדברי אבן עזרא, אבל אני רוצה להבין מדוע, זה הגוף הקשיא. מדוע באמת הבורא ציווה את אברהם לגרש אותו? למה לא לשלח אותו? ילד שלו. ילד. בסדר, הוא לא יהיה בבית, תוציא את התפוח הרקוב מהארגז, בנעימות, תפוס את התפוח, תוציא. למה? לך מפה. כך, למה? כך שאל בספרו של הרב חיים קניאבסקי, שנקרא דרך שיחה, השואל שם, בשם אחד הגאונים בדור הקודם, הרב מרדכי מן זצ"ל. מה באמת הסיבה שהוא באמת נצטווה לגרש ולא לשלח? מה הסיבה? ופה יש יסוד חינוכי ממדרגה ראשונה שצריך להבין אותו, וזה מוקד הדברים. יצחק אבינו בערך בן 8 היה באותו זמן, 13 שנה הפרש, המקלקל בן 21. הם נתפסו על חם כשישמעאל מקלקל אותו בגיל 8. עד גיל 8 אפשר הרבה רעל להכניס, הרבה רעל אפשר להכניס. וואה, בגילאים צעירים, בפרט אז, כן? הגיל היה יותר בוגר. עמדה בפניהם שאלה, בסדר, ישמעאל מכאן הוא לאבא יסולק. מה עם הרעלים שהוכנסו עד היום? מה עם הרעלים שהוכנסו כבר? מושגים, סטיות למיניהם. בינתיים החיידקים עובדים, ויצחק צריך להרעיל את, צריך להקים את עם ישראל, וכדי להקים את עם ישראל צריך שורש נקי לחלוטין, כבר שסטייה קלה בשורש זה הקמימות ענקית בענפים. רבותיי, למה לא הקים את עם ישראל נוח, חנוך, מתושלח, שם, עבר? היו הרבה צדיקים קודם. ואלפיים שנה לקח לבורא העולם לחפש בן אדם שיקים את העם היהודי. אלפיים שנה.
היו 20 דורות עד אברהם. 10 דורות מאדם ועד נוח, ועוד 10 דורות מנוח ועד אברהם. למה? לא הקים. התשובה היא פסוק. אתה הוא השם האלוקים, אשר בחרת באברהם, והוצאתו מאור כסדים, ושמת שמו אברהם, ומצאת את לבבו, לא כתוב ליבו, לבבו נאמן לפניך, וחרות עמו הברית לתת לו את ארץ הכנעני והחיתי. לבבו, שואל הירושלמי, למה כתוב ליבו? מה זה לבבו? כלל ברזל בלשון התנך. כשכתוב בשני ביתים, שני יצרים. כשכתוב בבית אחת, יצר אחד. ואהבת את השם אלוקיך בכל ליבך, לא נאמר, בכל לבבך, בשני יצריך. אומר הירושלמי בתלמוד ירושלמי במסכת ברכות, הבורא ראה שאברהם הפך את הרע לטוב. הוא ניתב את הכוחות השליליים כאמצעים לקדם טוב. אדם אוהב כסף, כן? אבל לפעמים משתמשים בכסף כדי לדרבן, להוציא ממנו חריצות, מיצוי, כישרון. זה טוב. רותמים את היצר הרע לשירות הטוב. מדרבנים אדם באמצעות, נגיד, הבטחה למתן כבוד, למתן פרסום. ותמורת ההבטחה הזו, הוא מפעיל את כל הכוחות למען המטרה האמיתית של לימוד תורה, עשיית חסד וכדומה. ומצאת את לבבו, לא ליבו. אני תמיד דייקתי בתפילת אהבה רבה, אומרים שמה, אבינו אב הרחמן, המרחם רחם עלינו, ותן בליבנו בינה להבין ולהשכיל, לשמוע, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. והאר עינינו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותיך, ויחד לבבינו לאהבה וליראה את שמך, למה לא נבוש ולא ניקלם ולא ניקשה לעולם ועד. אני רוצה לשאול, למה בהתחלה כתוב, ותן בליבנו בינה, לא בלבבינו, וגם אחרי זה, ויחד לבבינו, אבל ותן בליבנו, מה זה? ולאהבה את שמך, ותן בליבנו להבין ולהשכיל לשמוע, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים, ואת כל דברי תלמוד תורתך באהבה, והאר עינינו בתורתך, אני מבין, ודבק ליבנו, לא לבבינו, ודבק ליבנו במצוותיך, ויחד לבבינו. מילה אחת קודם, דבק ליבנו במצוותיך, ומיד אחרי זה, ויחד לבבינו. למה בתחילה? דבק ליבנו, יחד לבבינו. למה לא יחד ליבנו? או דבק לבבינו? תשובה. ודבק ליבנו במצוותיך, אני מבקש מהבורא, למרות שהיצר הרע הוא רע, אבל תעזור לי לקוף את היצר הרע, לאלץ אותו לעשות את המצוות. למרות שאני לא מבין ואין לי חשק, אני אקום בבוקר לתפילה. אני אתן חסד ואתן כסף לצדקה, למרות שאני מתקמצא נורא ואני רוצה את הכסף לעצמי. לא, אני אתן את האלף שקל למישהו אחר. זה נקרא דבק ליבנו במצוותיך. לא, לא, לא לבבינו, עדיין הרי יצר הרע הוא רע עדיין. אבל אני כופה אותו וחוף את יצרנו להשתעבד לך. אבל השלב המטרתי הסופי הוא ויחד לבבינו לאהבה וליראה את שמך. אני מקווה להגיע למצב ש... כל הלב כולו יתייחד, כן? לא יהיה בו פיצולים עם כפייה ושבירות. אלא כל כולנו, יחד לבבינו, זה המטרה התכליתית. בזמנו אמרו, איזה פתגם בעולמה של תורה, בעולם הישיבות דיברו שרוצים בחור טוב לחלל, לבחורה. אז אחד ההורים אמר, שמה יש לי בחורה מאוד מוצלחת, אני מבקש שבקשה בחור טוב, אבל בחור טוב שעושה את המצוות בלי קנק. אתה יודע מה זה בלי קנק? קנק. קנק ביידיש זה בלי פק, פק. יש אחד ששוברים דבר זה עושה קול. שהוא עושה מצוות, אבל לא שזה שבור אצלו, לא שהוא צריך לחייב את עצמו ולקוף את עצמו. זה זורם אצלו. הוא נמשך כבר. הוא נמשך אל הקדושה. הוא נמשך אל הטוב. כבר תיקן את הרע. בשביל לשבת וללמוד תורה, הוא לא צריך להכריח את עצמו, ואוי ואוף, אין לי כוח ועצבני. הוא רוצה להימשך אל הטוב. כשמכריחים ואומרים לה, תתלבשי בצניעות, זה לא שהיא אומרת, אוי, משתגעת בפנים, אבל מה, אני נראית כזאת יחנה, איזה יחנה, מה לעשות, אני דתית. לא. נמשכת אל הצניעות, בלי קנק, בלי פק, איזה שבירה של איזה עץ. זה רץ, זה זורם. אומר, אני מחפש בחור צדיק בלי קנקים. לא שהוא כל היום אבל למה הוא נאלץ, אלא זה זורם אצלו טוב. זה נקרא יחד לבבינו, לבבינו. היו צדיקים קודם,
אבל אברהם היה אז מי שראוי להקים את העם היהודי, משום שהבורא ראה שהוא לגמרי נקי, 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 וממנו יצא עם מיוחד במינו. עם נבחר, עם סגולה. לכן הוא הקים. יצחק הוא הממשיך. מה עם הרעלים? ישמעאל מרעיל. צריך לנקות את זה. תשובה, הגירוש היה למען בצע סטריליזציה וניקיון ברעלים שהוכנסו. איך מסלקים את הרעלים שישמעאל הספיק בינתיים להרעיל? מה עושים? שמע טוב. הם ישנו בחדר אחד, כן? הוא בן 8, הוא בן 20, הוא בן 7, הוא בן 19. שני אחים, מאבא אחד. והוא מקלקל ומספר לו, פפפפפפפ, ומעביר לו נתונים כידוע וכמוכר. ואז, הילד הקטן רואה איך שאבא, פשי, האבא הרחמן הזה, אברהם אבינו, עמוד החסד של הדור, לוקח את הילד ואת אמו, סתלק מכאן, לך מכאן, אל תהיה כאן, קח חתיכת לחם, חיימת מים, תראו כמה קצת מים היה שם, זה היה על המילימטר, ברגע שבאונס נוצר שם הריחות של הזרך, לא נשאר מים, ותלך ותתה במדבר באר שבע, ויחלו המים מן החמת, ונהיה כשהסכנת מיטה בצמא, עד שהבורא פתח את עיניה וראתה באר מים. על המילימטר המעוקב נתנו שם המים. יצחק עלי הקטן רואה דבר כזה, איך שאח שלו הקטן, ואבא, אח שלו הגדול, ואבא שלו הצדיק והבעל חסד, מגרש את האח. מה זה עושה לו? הוא נבהל ומבין עד כמה זה היה חמור. עד כמה האח הזה הרשיע ולא שמו לב. עד כמה הוא דרדר אותו. זה נתן לו מבט נכון כדי לסלק את החיידקים שכבר הוא החדיר בקרבו. זו הייתה המטרה של הציווי גרש ולא שלח. הייתה פה מטרה חינוכית לבצע את הגירוש הזה בשביל העיניים של יצחק עלי הקטן. היה איתו שנים יחד. ילד קטן. קיבל מושגים אולי פסולים שיחדיר בו ישמעאל, וצריך לסלק אותם ממנו, הסילוק יתבצע כשהוא יראה עד כמה זה חמור, שעמוד החסד בעולם מגרש את הבן. כשאתמול ושלשום הוא הכניס ערביים הביתה בתור אורחים, כן? ועשה דברים עצומים. אבל כאן לא יסולח ולא יחופר. כלפי מה הדברים אמורים? לפעמים מגיבים תגובות לא פרופורציונליות לעוולות של אנשים או בפרט של ילדים במשפחה. עלינו להבין שילד או מתחנך בכיתה או בכל מסגרת לומד את סולם הערכים לפי רמת התגובה של המבוגרים. רבותיי, אם ילד רואה שכשהוא שבר קריסטל מחוסר זהירות והתרסק הקריסטל ל-2,000 חתיכות בכל החדר, אמא נהיית פתאום כזאת לחוצה ועצבנים, מה זה פה? למה אתה משחק בהצלו? וכשילד דיבר מילים לא יפות לאבא או לאמא, אז היא אומרת לו יחסית בצורה די מינורית, דודי, אסור. מה הוא לומד מכאן? מה יותר חמור? קריסטל יותר חשוב, נו. במילים יותר פשוטות, כסף יותר חשוב מניבולי פה. התגובות שלנו באופן הברור ביותר מחדירות לילד את ההתייחסות למשקלים לערכים שונים. אם אנחנו, שאלו פעם את אחד המחנכים הגדולים שהתארח בבית של איזה משפחה, למה הבנים שלנו לא יצאו מוצלחים? למה אין להם אהבת תורה? למה אין להם אהבת ערכים? למה רצים אחרי הכסף? אז הוא אמר לו, תשמע, היה אירוע בשבת, אני מקצר פה את הסיפור. שבצהריים הילד שלך שיחק שם וגרם לשבירת מכשיר מאוד יקר כתוצאה ממשחק בכדור בסלון, ואתה ראית את הדבר והתחממת והורדת לו כזה פליק, ולילה קודם בליל שבת כשהוא קצת כעס הוא רצה לבטא זעם, ילד בן 4-5, אז הוא הלך ועשה פעולה נוראית, קיבע את האור והדליק אותו בשבת קודש. אתה ככה היית בשלב הזה של נעיצת המזלג בבשרו של הדג, לפני החדרת הדג באמצעות המזלג אל פיך.
ואז ראית את המעשה, עצרת לשנייה, ואמרת לו, דודי, זה בעיה שיש לך עם בורא העולם, תיזהר. אתה תקבל עונש על זה. והדג עשה את דרכו לפה. אתה מבין את ההבדל? הילד הזה מבין. חילול שבת, תגובה מאופקת. שבירת איזשהו כלי גשמי, אש. הוא לומד מה חשוב בחיים מגיל אפס. קשה לתקן כאלה דברים בהמון הרצאות, קשה. כיוון שכאן הוא ראה בחי, בחוש, הוא ראה התייחסות. בנו של המעריל דיסקין אמר, אני לא כמו אבא שלי. אבא שלי כשבאו שליחים מאיזושהי ארץ או עיר להטרים אותו על כך שנשרף ספר תורה בעירם, אז כשאבא רק שמע את המילים האלה שספרי תורה נשרפו, הוא מיד התעלף מול העיניים שלהם. ואני כילד ראיתי את זה. ואני כבר טיפה פחות, נהייתי לבן. אתה מבין מה נותן לילד את הערך? הוא רואה איך אבא מתייחס, ילד קטן, הוא תמים, הוא קולט סטרילי את הנושא כהווייתו. קשה לשקר אותו, קשה לבלף אותו. הוא רואה את הדברים לאמיתותם, הוא מאוד ביקורתי ורואה את המציאות האמיתי. והדברים האלה משפיעים עליו וקובעים בו את הצורה של ההסתכלות על החיים. זה קובע את הצורה. הנושא הזה הוא בנפשנו, פשוט בנפשנו, הידיעה הזאת שכל צעד ושעל של אנשים שזכו להיפקד בילדים או בתלמידים נמדד. אנחנו ויטרינה והעיניים הללו הקטנות והלבבות הללו מסריטים אותנו. זה מטיל אחריות אדירה, רבותיי. מסריטים אותנו לראות תגובות שלנו. זה דבר עצום, החפץ חיים לא היה אף פעם נותן מצב שבו בבית שלו הוא נמצא בביתו בלי גמרה פתוחה. גם כשהוא לא היה לומד, מחמת אונס של אי הרגשה טובה או סחרחורות או בעיות. הוא היה אומר, אסור שילד או נכד או נין או אדם זר שיבוא הביתה ייכנס לבית של רב ולא יראה גמרה פתוחה. זה שאני לא לומד עכשיו זה חשבון שלי עם הבורא, אבל מה יכול לפתור אותי מהחילול השם כלפי הבן שלי או הנכד שלי או הנין שלי? מה זה סבא לא לומד? והגית ביומם ולילה. כשם שמצוות עשה של לימוד תורה שקולה כנגד כל המצוות כולם, כך מצוות לא תעשה של ביטול תורה שקולה כנגד כל האבונות כולם. מה זה סבא לא לומד? הילד לא יודע, לא מרגיש, כן מרגיש. אז הוא תמיד גמרא פתוחה מולה. למה? מהצורה הזו למידים. לכן, מהפרשה הזו למדנו, ואני רוצה לסכם בזה, הדבר הזה שכלפי חוץ נראה אכזרי קצת, גרש את העמה, הנועד כדי לסלק תאים רעילים. רבותיי, כל אחד יודע שכשחס וחלילה מנקים איזשהו חלק בגוף מתאים בעייתיים שהתגלו באיזשהו מקום, הרופאים בלי רחמים מנקים ולא משאירים גרגירון הכי קטן. משום שאם חס ושלום יישאר תא סרטני הקטן ביותר, הוא לא מוותר. הוא מתרבה והורג את האדם. בר מינן. לא עלינו ולא עליכם. אסור להשאיר לשטן נקודת מדרך קטנטנה ביותר. ואת היסוד הזה למד הזוהר ממצוות ביור חמץ. חמץ כידוע מסמל את היצר. ורק במצוות ביור חמץ נאמרה הלכה לבדוק אותו ולשרוף אותו. ובא להיראה, ובא להימצא. רבותיי, זה דבר שלא מצאנו אותו בשום איסור שבעולם. אני רוצה פה להדגיש, אין שום איסור להחזיק חזיר כפור בפריזר. אני חוזר שוב, חלב, שהוא הדבר מאכל החמור ביותר, חלב, מי שאוכל נבלה לא חייב קראת, מי שאוכל טרפה לא חייב קראת, זה איסור לב, אבל מי שאוכל חלבים, בקרת, חלב, זה חלק בבשר שיש שומן ויש חלב. שומן כמובן מותר, יש שומן וחלב. זה חלקים בבהימה, בבקר, שיש לנקר אותם, עושים בהם ניקור. הם אסורים באכילה. אין איסור להחזיק את זה. הוא אסור אפילו בענה, אז אין איסור להחזיק את זה בבית. וחמץ, הפיתה הזאת, שיום לפני פסח אין בעיה. יום אחרי פסח אין בעיה. ובפסח,
לא רק אסור לאכול ומי שאוכל את זה בקרט, אלא אסור להחזיק את זה בבית אפילו. בפריזר סגור, גם לא. מצוות ביעור חמץ. למה? אומר הרדווז בשם המקובלים, הוא מסמל יצר. וליצר אסור לתת מדרך כף רגל. זה תא סרטני שאם אתה משאיל ממנו משהו, הוא מתרבה ומשתלט חס וחלול לך, חס ושלום על האדם. והרופאים שם באותם בתי חולים שעוסקים בניקיון לא מרחמים, ולפעמים עלולים בגלל איזה תא קטן כזה שנמצא ליד עין, לעקור עיניים. והוא אומר, לא, אבל אני רוצה לראות. אמר, אתה רוצה חיים או שאתה רוצה עין? אם אתה רוצה חיים, עקור נא את העין. אם אתה רוצה עין, בבקשה, זה עלול לחזור ולהרוג. זה M16 בתוך הגוף שיורה לכל כיוון. זאת ההתייחסות שלנו למה שהכניס פרחח רעל בחברו הטוב. אסור להשאיר מושגים קלוקלים בלי תגובה הולמת ובלי לעקור מן השורש את הרוע הזה, משום שזה אמור לגדול ולהתפתח. אמנם שרה תפסה את ישמעאל איך שהוא מצחק את יצחק בנה. מצחק זה כל מיני עניינים שקשורים לניבול והריות ושפיכות דמים וכן הלאה. אבל בסדר, הוא סולק מהבית. מה עם הרעלים? זה עלול להתרבות. והוא אמור להקים את העם היהודי ואמור להיות מאוד נקי, מאוד צח ומצוחצח. ביצעו סטריליזציה בנפש של יצחק. איך? עמוד החסד בעולם, עמוד ההטבה בעולם, מגרש את הבן שלו מהבית עם קצת לחם וחימת מים. איפה החסד של אברהם? איפה הבקר? איפה הלשונות בחרדל? לא, זה הכל בשביל לנקות ליצחק את הרעלים, שהילד הזה יהיה מזועזע ויראה מה עושים למי שקלקל, שישחית, ואז הוא יקבל מושגים נכונים שהכל היה עיוות מה שסיפר לו החבר חדר שלו בבית של אברהם. ובזה עקרנו את התאים האלה מן השורש, לבל יחזרו ולבל יצוצו לעולם ועד. ואז יכול יצחק להקים את הבית היהודי. על זה נאמר בפסוק, אוהבי השם, שנאורה, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. אומר דוד המלך, אם אתה אוהב את אלוקים, לא מספיק שאתה אוהב אותו. אתה צריך לסנוע את הרע, למגר את הרע, לא להשאיר לו שום נקודה. מי האיש שחפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב, נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה, סור מרע ועשה טוב, להתנתק מהרע, לא טובל ושרץ בידו. אהבת צדק, אומר הנביא בתהילים, ותשנא רשע, על כן משכחה אלוקים למלך. לא מספיק להיות הומני, אוהב את הצדק. אהבת הצדק מחייבת התנתקות מהרשע. לא מספיק שאתה מתלהב ברעיונות אמיתיים. צריך לסלק ולתאב רעיונות שקריים, אחרת ייווצר מישמש של תאים ממאירים ותאים שפירים ביחד, זה לא טוב. אוהבי השם, אם אתה רוצה להידבק בבורא שחותמו אמת, סנה את הרע. לא, דעתי לא נוחה מהרע. שנאה לרע. איך אומר דוד המלך בתהילים? אלו מסנך השם, אסנה. ובתקוממך את קוטט, תכלית שנאה סנאיתים, לאויבים היו לי. תכלית שנאה זה משהו רגשי. והוא מעורר את נפשו לסנוע את מסנאי השם, משום שאחרת אין לו דיבוק בהשם. אם אני אוהב את אבא שלי, קשה לי לשוחח ולהתיידד עם מי ששונא את אבא שלי. לא? קשה לי לדבר איתו חופשי. יש לאבא שלי שונא מוות, אבל לא שונא אותי, את אבא שלי. ואני אוהב, אם אני אוהב את אבא שלי אהבת נפש, אני יכול לשחק עם השונא של אבא שלי? אני אשחק איתו, אני פתוח. למה אתה פתוח? לרעלים? להרעלות? מי שאוהב את המלך לא יכול לתת יד לשונאי המלך. זה סותר מיני וביי.